איזה שהתחשת, זה הרצפות האלה שלנו. איך חבר'ה, חלק שני, חלק שני. הרצפה הייתה שלו. כמה קילו אתם? אני שש. אני שש גם. אתם רוצים תתחפו לכם? יש פה מדקיט? בואו רואי. תביא מדקיט, תביא איפה. יש פה שילדים גם. תביא, תביא לי מדקיט. קח, קח, קח. הנה, הנה. קח, ובוא, אני בוא, שים אותו מהר, 16 שניות. אני שם בנדג' שלך. תביא לי בנדג' משהו בלפחות. אתה? אתה פגוע שם, 100? 100, 100, 100? יש לך בניות כאן? יש פה מישהו פורץ אותי זומבית? לא זומבית אבל אלה. או! איזה סנאפ יפי אוף חתיך. לא לא עזוב עזוב, לכו פה, לכו מפה. מה זה? כמה זה מוריד? מת. תראה כמה קיבלתי מהזון אחי. אומי גאד, אין לי שילדים. אחד הצ'וט, כי הוא הציק לנו, קיבל כף לראש, אחי. אחי, כמה קילים אתם? מי זה קלי לווין? אני שבע וכאילו אם צמוי לי... גם אני שבע, גם אני שבע, גם אני שבע. תעלה, תעלה אחר, אז תעלה. חורב. דפוק לסנייפר לזיפלן, דפוק לסנייפר לזיפלן. אוי, עוד שנייה. בואו, בואו נעלה לזיפלן, בואו. זהרו, זהרו, זהרו. תביא לי משהו, תביא לי. תביא לי מיניז, קח. אחי, עליי! עליי פה מלא! סקוואט, סקוואט! אלף מלא, אחי! לא תדיף אותו זה. בוא תביא. בוא אחי, דקה, אחי, עליי! אוי, פגעתי בו בלי לעשות סקופ! פה, הוא פגע לידי אחי, נשבע! זה היה לידי, איך זה לא פגע בו. יש, יש, לא, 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 יש פה עוד אחד. אוף, איזה פגוע, איזה פגוע! אחי, אתה לא שיוט שוטים. טוב, יש לכם את קיט משהו בשבילי. תראה את ה-H בשבילי. הם זרקים עליי נודים, אני מת. אני דפק לו אדשוט, אחי. מה עשיתם, עצבנתי. הרי אני הבאתי לו אחד אדשוט, והחיו אותו עכשיו. טוב, הוא נתן לי אדשוט לראש. איזה סנייפ, אומי גאד! איזה ווין אחי. תמנה פה, אני מחיה. קח את זה, רואי, תעזור. רואי, תשתה את השוג מהר, תביאו לי איזה מדקיט, משהו. למה הם זרקו, או, יופי. רואי, רואי, שתה, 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 רואי. יש פה ביג, אחי, יש פה ביג, עידן. איפה, איפה ביג? איפה, איפה ביג? למטה. אני בונה, אני בונה, אני בונה. אני בונה, אני בונה. אוי, זה אור עם הסנייפר נראה לי, עדיין חי. יש פה שלוש, אחי. אומי גאד, לא. שלוש ביגים? כן. שבע, שתיים. בוא, אתה יכול להביא אליי? כל זה. מה אתה צריך? לראיית למה? שוטגן? קח. קחו, קחו את זה, אני הולך להביא את הסקר שלי, את האנו שלי. צמביל. אופי טופי, אופי טופי, חבר'ה. אנחנו מול שתיים. החיו לי אותו, אני לא מאמין. החיו לי אותו. לא קרה כלום. הנה הוא מפית עלינו! זה מזל שתי לב בשנייה האחרונה לראש שלו. זה הראש שלו לא בולט. בוא בוא נפרוץ, מי הם בכלל? שמתי לאנש, שמתי לאנש, שמתי לאנש. הנה הוא, הטיל שלי, הטיל שלי. אני בא? למה הכי אותך? למה הכי אותך? אה, טוב. היי אחי, מה זה? 10 קילים. זה לא, זה לא עושה לי סקופ! ג'י ג'י? אופה, הוא אכל. תנו לי אותו, כפרה עליכם, תנו לי, מתחנן, אני 10 קילים. פליס, תנו לי אותו. כן,
טובים, טובים. טובים אתם, אחי. כמה קילים אתה? אני 10. אני 7. אני 10. כמה קילים אתה? 12. 12? וואו. ג'י ג'י סקוואד ווין? 20... אני 10 קילים? 20? אני 7? השני 12. אני 7. אומייגאד. וואו, אנחנו 29 קילים ביחד. 29 קילים ביחד, אחי. טריוס. אומייגאד. אומייגאד, אחי. דאם, לא, זה לא טריוס. לא טריוס, זה... אם זה הטריוס עכשיו הייתי מנצח, כאילו הייתי עולה כבר ל-300. היית עולה מיליון נקודות. וואי, וואו אחי, אתה יודע כמה עימולים? לא צריך חוויות, אין, אתה הולך איזה פסה. אם היית נשאר עכשיו היינו עושים טריוס ווין. יאללה חבר'ה. יאללה, שומעים, הלכתי להתקלח.